דש חנו משפחת גרינברג בחיפה. תודה. להוריי בצפת, לאחיותיי ברמת גן, דש ממיכאל. תודה לחברתי המשרתתי שם בארץ, מסלי, המרגיש מצוין. דש חם למשפחת פרח יוסף מעין העלה. למשפחת בן יש ולמרים כהן מחיפה, דש ממך. דש חם לביתי היקרה ליום הולדתה, לאשתי מאברמוביץ שלמה. דרישת שלום למשפחת רייכר ולמשפחת קלנברג מאריה, מרגיש מצוין. דרישת שלום ממשפחתי ולחבר'ה שלי משלום בטירת הכרמל. דרישת שלום לכל קיבוץ מעיין ברוך, בייחוד לקבוצת חצב ממיכל. למשפחת הלפר בקריית שפינצק, דרישת שלום מדוד, מרגיש מצוין והכל טוב. דש לזיוה מושקוביץ', אייל ועופר מיוסי מושקוביץ' בצפה. דרישת שלום למשפחת קלישר, לוורדה, לאריה ולגלית, עמיקם. לאשתי שני אור יפה ולמשפחתי היקרה, שלום רב משני אור אהרון. איזה וורף. דרישת שלום למשפחה, להורים, ליעל אירית ולאשתי רחל. לאחיי המשרתים אי שם, דש מאחיכם המשרת גם כן, דובי. לשושנה והילדות, דש מיוסף וטורי אי שם בארץ.